אחריה, חברת הכנסת יעל גרמן. אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, אני אתייחס בדבריי ביום זכויות האדם לזכות מאוד מאוד בסיסית ומובנת מעליה, אנחנו אפילו לא טורחים לחשוב עליה, והיא הזכות להתהלך חופשיים במרחב הציבורי בלא כל דאגה. זאת זכות שהיא מובנת מעליה לאדם התקין והסביר, שהוא לא עבריין, לא חשוד בדבר וחצי דבר, ומתהלך בסביבה בטוחה יחסית. אבל היא זכות שלא שקורה לקבוצה בינינו, שלמרבה הצער והכאב, מסומנת על פי דבר אחד, והוא צבע עורה. היום, לפני שעלה על האוטובוס ונסע לאחד מדיוני ועדות הכנסת במסגרת יום זכויות האדם, עצר בחור צעיר בשם ירון בקפה בשדרות רוטשילד בתל אביב, ושתה, הזמין אספרסו, ועמד ושתה אספרסו, וסביבו עוד הרבה צעירים אחרים. אגב, בחור עם עגיל באוזן, לבוש באופן אופנתי ביותר, אני חייבת לומר. ואז ניגש אליו שוטר ושאל אותו את השאלה הפשוטה, לא באלימות, הוא שאל אותו, מה אתה עושה כאן? למה דווקא אל הבחור הזה, דווקא אל ירון, ניגש אותו שוטר? כיוון שהוא בחור ממוצא אתיופי, ואורו שחום. והמראה של ירון שותה אספרסו בלווית בשדרות רוטשילד, נראה לשוטר איכשהו לא תקין. הוא שאל אותו, מה אתה עושה כאן? ירון ענה לו, הסיפור נגמר תוך שתי שניות, לא הייתה שם אלימות משטרתית, לא קרה דבר וחצי דבר, רק המגע הקטן הזה, כמה הוא צורב, כמה הוא מיותר, כמה הוא מכאיב, כמה הוא גזעני. והוא שמור אך ורק לקבוצה מסוימת, ככל שאורך כהה יותר, וככל שאתה גבר וצעיר יותר, כך אתה חשוף יותר להטרדות מסוג זה, ואני מדברת על הטרדות יומיומיות, בנאליות שכאלה. מה אתה עושה כאן? האופניים האלה הן שלך? שאלה שנשאלים נערים צעירים שרוכבים לפי דעת השוטר ששואל אותם על אופניים שלא מתאימים להם. עכשיו אני רוצה לסייג ולומר, אני באמת ממעטת למתוח ביקורת על המשטרה, יש לי כבוד והערכה רבים מאוד למשטרת ישראל ולשוטריה. אני חושבת ששוטרים בישראל עומדים בפני אתגרים ששום שוטר בעולם לא עומד בהם, גם מלחמה בטרור ששום שוטר בשום מדינה נורמלית לא נדרש לה, וגם מלחמה בפשיעה, והחיים בישראל מאתגרים אותם קשות. מדובר באנשים שעובדים קשה, מרוויחים מעט, עובדים בשירות המדינה ובשירות הציבור, ולפעמים מכאיב לי לראות שמי שעוצר אדם מסוים בגלל שאורו כהה, ורק בגלל שאורו כהה, הוא שוטר שהוא מגיע מאותו מוצא בדיוק. יש כאן משהו שהוא מסולף לחלוטין, וזה דבר שהוא טבוע עמוק עמוק בלב. אני לילדים שלי הייתי אומרת שהם היו קטנים, שלכל אחד יש גזען קטן בלב, וצריך להיות מודע אליו ולהשתלט עליו יום יום ושעה שעה. וההתייחסות באופן הכל כך שונה לקבוצה באוכלוסייה, ליוצאי אתיופיה, לאנשים בעלי חזות מזרחית במרכאות כפולות ומכופלות, זה מגע שהוא יוצר צריבה לנצח נצחים, של עוינות כלפי המשטרה במקום של יחס מכבד כלפיה, של אפליה, של דיכוי, של גזענות. שני המעצרי שווא האלה, אני אפילו לא אקרא לזה מעצרים, אבל לפעמים גם מעצרים ממש, נסמכים על שני חוקים שהגיע הזמן להוציא אותם מספר החוקים, ואני מתכוונת לעשות זאת עוד השבוע, ולהניח הצעת חוק שמבטלת את אותן הצעות חוק. אני מדברת על איסור שוטטות. מה זה איסור שוטטות? האם מישהו אי פעם הורשע בשוטטות? מעולם לא. האם בכתב אישום אי פעם היה סעיף של שוטטות? מעולם לא. זה אך ורק עילת מעצר בגלל פרופיילינג של אנשים מסוימים, משטור יתר, או החזקת חפץ החשוד כגנוב.
האם אי-פעם היה כתב אישום על סעיף כזה? האם אי-פעם הורשע מישהו בשל סעיף כזה? לא, זה רק עילה לעצור אדם שמחזיק חפץ שנראה לא מתאים לצבע אורו, לכן הוא חשוד כגנוב. שני הסעיפים האלה בחוק דינם לעבור מן העולם. ואני חושבת, היום דובר בוועדת עלייה וקליטה על כך, על המצלמות שמתעדות את עבודת השוטרים. אני באמת באמת מאמינה שאין פתרונות טכניים לסוגיית הגזענות, ובאופן ספציפי להצרת זכותו של הפרט להתהלך במרחב באופן חופשי, ואני כן חושבת שמדובר בעבודה שהיא תודעתית והיא חינוכית, ושוטרי משטרת ישראל שיקרים לי מאוד צריכים לעבור מעבר להכשרה טכנית גם שיחות עמוקות על המשמעות של איתור אדם על פי צבע עורו וזיהויו לפיכך כחשוד. ואם מישהו לא מבין על מה דיברתי, שידמיין את עצמו יוצא בבוקר מביתו לפי תומו לעבודתו, או סתם כך להתהלך ברחוב ולנשום אוויר צח או להליכת ספורט, ובאופן קבוע לחוש את המורא התמידי מפני שוטר שיגש אליו וישאל אותו מה אתה עושה פה. ואני הייתי מאוד רוצה שביום הזה, ביום זכויות האדם, נזכור את הדבר הכה פעוט אבל הכה בסיסי של זכותו של אזרח ישראלי או אדם בכלל להתהלך ברחוב בלי המורא הזה. תודה רבה. תודה לחברת הכנסת יחימוביץ'. חברת הכנסת יעל גרמן, בבקשה גברתי. אחריה חברת